טוב, אז אנחנו הגענו, חושב, נחזור לעניין הפסוק, נכון? נחזור לעניין הפסוק, פקח עיניך, שעשה ככה קצת איזה יציאה כזאת קצת לכל העניין של התשע צורות הניקוד, הקמץ והפתח, שהם הכתר והחוכמה, וצירת הכלים. עכשיו אומר, נחזור לעניין הפסוק, פקח עיניך. כי כאשר באה בחינת העין, שהם הנקודות, אז נאמר, פקח עיניך, שאז הווי בפתיחו עינין. כן, כאילו, מתחיל להיפתח כל הנושא של העיניים ביצירת עולם הנקודות. הנה כבר נתבהר, וכל בחינות האלו הם בשם סג. ושם זה רומז לבינה, שהוא גבורה אילאה, דבא טליין עדינים. כן, זה רומז לסג, כיוון שהשם אב הוא למעשה בחוכמה, לפעמים הוא בכתר, אבל ודאי לא בבינה, למעלה, והשם סג הוא מקביל לבינה, ושם טליין עדינים, כי כידוע, הזוהר אומר שהבינה ממנה דינים מתארים, כל הזין תחתונות הם יוצאים מהבינה. לכן, בזו הבחינה של סג, היה עניין ביטול המלאכים. כי הדינים יוצאים מפה. גם בפרטות סג עצמו, יש בו בחינת הטעמים, שגם הם נקראים אב, עם היותם בסג. זה, כי לכל אחד בעצם יש את כל הארבע, אז יש אב דסג. אז אמנם הבחינה הכללית היא סג, אבל הטעמים שבסג הם בחינת אב, אבל הנקודות דסג הם עיקריות דסג עצמו, או עיקריות דסג עצמו, שהם סג דסג. אז זה בעצם כאילו הדינים של הדינים. זאת אומרת, אם יש לנו טעמים, נקודות, תגין אותיות, אז התגים, אז הנקודות הם למעשה בחינת הסג, ואם כל הבחינה הכללית היא גם סג, אז זה בעצם הסג דסג, ושם היה ביטול ומיטה. כן, מיטת המלאכים, היא תהיה פה בעולם הנקודות, שכמו שראינו, האורות של העיניים הם למעשה שותפים ביצירה הזאת של עולם הנקודות, וזה שכתוב, הכל סג יחדיו, כי בשם סג היה כל הביטול, כן, ביטול, פסוק בתהילים, הכל סג יחדיו נאלחו. אז כנראה מסתם הוא רומז על ההמשך של המילה, ידיו נאלחו, שסג דה סג, זה הדינים של הדינים, ולכן שם זה המיטה. וסג עצמו מורה על זה, שהוא מלשון נסוגו אחור, שהוא ביטול המלאכים. כן, גם המילה כפשוטה. גם סיגים? מה? אולי גם סיגים. כן, כן, גם נסיגה וגם אולי סיגים, הכל בעצם מורה על, כן, נסוג אולי אפילו הוא קצת יותר מסיגים, כי באמת נסוג הוא יותר מתאים לעניין הזה של ריחוק, של שבירה, כן, שיש פה באמת, כן. הרב, סליחה, אפשר שאלה על הבלבול קטן? כן. איך סג של סג זה עיניים? הרי
סג זה אוזניים, לא? סג זה אורות האוזניים. אז נכון. איך סג דסג זה עיניים? כן, קודם כל לא נאמר פה שסג דסג זה עיניים, אלא נאמר פה ונאמר קודם, וגם ראינו את זה עוד קודם אפילו, עוד ממש בשער אחף, אם אתם זוכרים, בהתחלת שער אחף, אחרי שהוא מונה את האחף, אז הוא מדבר על כוח הראייה שזה העיניים, ואומר שהעיניים הם יוצרים את עולם הנקודים. שם ראינו את הלשם, הלשם הסביר שם שיש כוח לעיניים לעשות את ההפרדה בין האורות הזכים יותר לבין האורות העבים יותר. וזה בעצם מה שיוצר את הכלים. ומדבר על זה שם, שלכאורה זה סתירה, שהעיניים זה, ראינו את זה גם פה, זה חוזר הרבה פעמים העניין הזה, שהעיניים הם לכאורה גבוהים, והם שייכים לכאורה ליצירת הכלים, שזה מקום נמוך, עולם הנקודים הוא כבר שבירת הכלים ויצירת הכלים, אז איך זה יכול להיות? אבל אלה שמסביר שם שהיא גופה, בדיוק העניין, שהכוח של העיניים הוא כזה שהוא יכול לעשות את הבירור בין האור הזך לאור האב, ובעצם האור הזך כאילו נמשך אליו חזרה למעלה, והאורות העבים שנשארו למטה הם למעשה יוצרים את הכלים. וזה הכוונה, זה הכוונה ליצור כלים, כלים, ואחר כך הכלים נשברים. זאת אומרת, עצם הדיבור על כלים הוא דיבור על דינים. זאת אומרת, זה תמיד ההשוואה הכי פשוטה בהגדרה, זה שאורות זה אורות, וכלים זה חסד, כלומר זה שפע, נקרא לזה, של טוב, והכלים זה דינים. זאת אומרת, כל הסתר של אור הוא למעשה יוצר כלים והוא יוצר דינים. זה משוואה פשוטה. אמר את זה ממש בהתחלת הארי, יש לנו איזה משפט אחד שם שהוא אומר, בצמצום, ממש בהתחלה, כל מטרת הצמצום זה ליצור כלים, וליצור את חיטי דקרדוניטה, משהו, מוצינה דקרדוניטה, כן, שזה הדינים הקשים. אז לכן, זה לא ההגדרה, אתה צודק, סג זה באמת אורות האוזניים במהלך של ירידת האורות, אבל הנקודים, והנקודים שבתוך הסג, הם קשורים לעיניים בגלל ששם יהיה את השבירה והעיניים יוצרים את השבירה. זה הקשר בין העיניים לבין הנקודים, לבין הסג. אבל זה באמת לא הסג, העיניים זה לא הסג. Okay. כן. והנה, העין נקרא גם כן על שם סג, כמו אחף ענל. כמו אחף הנ"ל, אני מזכיר שהאחף, כל האורות האחף הם למעשה רמוז בהם סג. כי האוזן, אם אתם זוכרים, האוזן בגימטריה זה נון ח', ואם מוסיפים לנון ח' את ה-ה', ושם ראינו את זה באריכות, איך בדיוק מוסיפים את ה-ה' לנוח, כן? אוזן זה נוח בגימטריה, נון ח', ועוד חמש זה סג. והחותם זה סג כמו שזה, כן, חותם, נכון, זה מם, החט והוו זה 14, ועוד הטט זה 9, זה 23, כן, ועוד המם, החותם הוא עצמו סג בגימטריה, והפה, אם אתם זוכרים, הפה זה סג פלוס ה-22 אותיות, זאת אומרת, פה זה 85, זה למעשה זה סג, פלוס ה-22 אותיות שהם שייכים לפה, כי הפה זה הבחינה התחתונה, בחינת הנפש, בחינת המלכות, וה-22 האותיות הם גם, כן, טנטה, אז האותיות הם גם כבחינת המלכות. אז לכן האותיות שייכות לפה, זאת אומרת, בכל הדברים רמוז השם סג, בכל הבחינות אחת. עכשיו הוא בא ואומר שגם בעין גם רמוז הסג. והוא בעניין זה, עכשיו הוא יסביר איך זה קורה בעין. כי הלא, כאשר היה ג' בחינות הנ"ל שהם אחף, שהם הטעמים, היה שם סג שלהם בחינת הוויה
שהוא סג. יוד קיי, וו קיי. זאת אומרת, כל המציאות של שם סג, נזכיר את המילואים, כן, כבר יודעים את זה, אבל רק ככה ליתר ביטחון. כל המילואים הם, מילוי יודים זה שם אב, מילוי יודים אבל שבוו יש א' במקום י' זה שם סג, ומילוי א' זה מה, ומילוי ה' זה שם בן. אז אם כן, השם סג הוא י' כ' ו' כ' במילוי הזה של י', רק שבוו יש א'. אמנם בעין, שהוא בחינת הנקודות, הוא סג של ג' פעמים אקיה, שהוא גימטרי הסג גם כן. וזהו סג אשר בעין. כמובן צריך להבין למה, אבל קודם כל מבחינת הנתון, נקרא לזה היבש, קודם כל, בתור פשעת, אז אקיה זה 21, כפול 3 פעמים אקיה, היה לנו פרשת שבוע שעבר, כן, הוא אומר, יהיה אשר יהיה, יהיה תאמר להם, אז זה 3 פעמים אקיה, זה עין. והנה, כל אקיה מאלו הגימל, עם הכולל, עולה כף ב', כי לוקח כל בחינות כף ב' אטמן, הנרמזים בקמץ פתח, כדי לעשות מהם כלים, על ידי הסתכלות העין בהם. ראינו שלמעשה הקמץ פתח, למרות שהם רומזים על הכתר והחוכמה, אבל הם למעשה יוצרים את הכלים. ראינו שבוע שעבר קצת מהלשם, שמסביר ומקשה בהתחלה, כן, לכאורה איך הם שהבחינות הכי גבוהות יוצרות את הכלים, ואז הוא מיישב שאדרבה, השורש של כל דבר בסוף נמצא בשורשים למעלה, ומשם בעצם זה מגיע. ואם כן, כל שם אקיה מהם, כולל כל בחינות כף בית אותיות, שזה בסוף הכלים שיווצרו פה, ונמצאו ג' שמות אקיה, עם ג' פעמים כף בית אותיות, עם הכולל עולה קוף למד גימטריה עין. כן? זאת אומרת, את החשבון הפשוט, השלוש פעמים אקיה זה 63, ועוד 66, שזה כף בית, הכף בית אותיות גם כן כפול 3, כאילו לכל אקיה כזה, יש למעשה את הכף בית אותיות שלו, כי הוא 21, וכשאתה לוקח את כל המילה, מה שהוא אמר קודם, עם הכולל, אז למעשה זה 22, 22 זה 22 אותיות, אז 63 ועוד 66 זה 129, עם הכולל זה 130, 130 זה גימטריה עין, אם אתם זוכרים זה היה לנו גם בשבוע שעבר, שי"ג יודין דיבר על כל הנקודות, שאם מסתכלים על כל הנקודות, אז יש 13 נקודות בניקוד. בכל שבוע שעבר ראינו, כאשר נמנה כל היודין שיש בזין נקודות, הם י"ג יודין גימטריה ק"ל כמניין עין. שזה גם כן היה ראיה לזה שהעין יוצרת את הנקודות. זאת אומרת, אם לא מסתכלים על הקמץ פתח, אלא רק על כל הניקוד האחר, אז גם כן זה גימטריה עין 130, אז גם פה זה 130. הרי איך שם סג רומז גם כן בעין, וזהו פקח עיניך וראה, כי באחף יש ג' פעמים סג, גימטריה פקח עם הכולל, כן? אז האחף, אוזן חותם פה, כל אחד מהם, כמו שראינו, הוא למעשה, השם סג נמצא בו, אז סג 63 כפול 3 זה 189, יש לנו הרבה חשבונות היום, היום אנחנו ביום של חשבונות וגימטריות, אז 189, 189 זה גימטריה פקח, כן, פקח זה 188, עם הכולל, כך עם הכולל זה 189 שזה 3 פעמים סג. אז אם כן, כך עיניך. אז אם כן הוא אומר, כך, ואחריהם באים בחינת העיניים, וזהו, כך עיניך.
כי ג' אקיה אלו שבעיניים הם בבחינת אקיה ביודין גימטריה קס"א מניין עיניך עם הכולל. עכשיו עוד, אם לא הספיק לנו, אז צריך להחזיק את הראש עכשיו עוד, עוד טיפה עם עוד חשבון אחד, וזה אם פותחים את המילה אקיה במילוי, כן? תהיו איתי שנייה אחר כך רק להיות סגורים על החשבון, אז אם כותבים א', א', ל', פ' זה 111, ה' זה ה' י' זה 15, עוד ה' י' זה עוד 15, אז זה 30, היוד עצמה זה 20, יוד וו דלת, אז יש לנו פה 50, תוסיפו 50 ל-111 שזה האות א', לאיפה הגענו? הגענו לקס"א, שזה עיניך עם הכולל, כן? עיניך עין 70, יוד 80, עוד נון 130, עוד 30 של היוד והכף, זה 160. אז עיניך זה 160, ואקיה שבמילוי, אקיה במילוי זה 161, אז אם כן, עם המילוי, עם הכולל, עיניך עם הכולל, זה כמניין של אקיה, ואם כן, וזהו, הוא ראה שוממותינו. כך עיניך הוא ראה שוממותינו. אז ממש במילה פקח לבד, ובמילה עיניך, הכל ממש נכנס שם, מסודר שם בצורה מדהימה, כל הזיכרון הזה לשם סג שהוא נמצא באחף, והעיניים הם מעל האחף, כן, הם באות אחרי האחף, כמו שראינו, ואז אחרי שכל הדינים האלה הופיעו, אז אנחנו מבקשים, פקח עיניך וראה שוממותינו, כי כאן היה שיממון גדול וביטול המלכים, וכל זה רומז על כך שהעיניים הם למעשה עושות את עולם הנקודות, את הכלים, את הנקודות, אחר כך את השבירת הכלים, אחר כך בעזרת השם גם את התיקון, אבל את ה... אבל הן יוצרות את כל העולם הזה של הנקודים. לגבי השלוש פעמים אקיה, אני חושב שיש משהו בלשם, שנייה אחת אני אתקן. שנייה אחת רגע. אמנם בעין הוא סג שגימל כן, גימל פעמים אקיה והוא, כי לעולם הוא ששם אקיה מורה על העתיד. כלומר בעצם גמרנו את הכל, אמרנו בהתחלה שנסביר, זה מה שהמשכתי עד הסוף ולא עצרתי מיד להסביר את זה, אבל נגיד את זה עכשיו, באמת מה הקשר העמוק, בסדר, אז הכל מסתדר, כל החשבונות של הגימטריה, אבל מה הקשר העמוק של אקיה לסיפור של העיניים. אז הלשם אומר, זה נמצא באות כ"ד, אם מישהו יש לו את הספר או את הזה, אומר, והוא כי לעולם שם אקיה בורא על העתיד. אנא זמין להתגליה, כמו שכתוב בזוהר, ומשום שאורות הנקודות, הם לא נתקיימו כלל, אלא כל יציאתם היה רק להיות שורשים על העתיד. כי מהם נתקנו ונעשו כל הדלת עולמות אביה, לכן הם רק בשם אקיה. ולא בשם אביה ברוך הוא, שהוראתו הוא על גילוי יתברך שמו בהווה תמיד. אבל בעולם הנקודות הרי לא היה כן, כי לא התקיימו כלל. ולכן היה כל גילוים רק בשם אקיה. ומה שהם, אז קודם כל נקודה ראשונה מאוד משמעותית, למה העיניים, למה עולם הנקודות, קשור לשם אקיה, כיוון שבאמת הוא כולו רומז על העתיד. דיברנו על זה שבוע שעבר, שהלשם גם הסביר, כל המושג הזה של נקודות, זה בעצם מה שהוא חוזר על זה הרבה פעמים, מביא מהזוהר, קרני חגבים, זה כמו שורש, זה כמו שתיל, כמו נקודה, כמו זרע קטן שאתה זורע,
שהוא עתיד לצמוח, הוא לא צומח כרגע. להפך, כרגע הוא, כרגע הוא, זה אורות נפרדים, אפילו הם נשברים, ובעצם כל כולו זה השם העתיד, לא השם, לא השם ההווה. השם הוויה זה כל המציאות שהיא מציאות שהיא כבר קיימת, שהיא סוג של מציאות, אפשר לומר, אולי לא מתוקנת לגמרי, אבל היא כבר שלמה, היא כבר קיימת בכל הבחינות שלה. אבל עולם הנקודות הוא כל כולו זה השם העתיד. זה הסיפור של העיניים, ולכן העיניים נרמזות בשם יקה, ומה שהם ג' יקה, הוא השם הג' מוכין שהיה להם מיני דאימא, כמו שבאר שם המלכים. והגם שלא היה להם מוכין ממש, אך מעין ובמקצת הנה היה להם בכל פנים. ואם לא כן, לא היו יצאו למנוחה כלל, וכנל, והם ג' יקה דני דאימא, לבחינת המוכין שלהם, אך משום שאתה היו כולם מבחינת דינים וגבורות, לכן מרמזים אתה, ג' אקיה, השם השג, שוב שוב שם. אז עכשיו, כאילו, אז קודם כל להסביר את האקיה עצמו, את השם הזה, שהוא השם העתיד, ודבר נוסף, למה זה שלוש? כן, למה זה שלוש אקיה? כי למעשה הם, כמו שהוא אומר, לא, שער המלאכים לא כל כך מכירים את זה, אבל השור שלהם הוא מעני ידי אמא. האמא עצמה היא שייכת לבחינה כמובן גבוהה של בינה, אבל עני ידי אמא הם שייכים לדינים, כי ממנה הדינים מתארים, ולכן עני ידי אמא הם למעשה המקום של כל השורש, של כל יצירת עולם הנקודות. לשם גם אומר פה אולי עוד מילה אחת לגבי הסוף, ומה שאמר, כך עיניך הורש ומותנו, כי מתחילה הרי יצא מן העיניים כל הנקודות אשר בהם, אשר בהם היה המיטה והשבירה וכל החורבן בעולם התור, אבל לאחר התיקון, הנה נמשך מן העיניים כל אור עולם וכל טוב עולם. ועל זה נאמר, הנה אין השם אל יראיו, וכן אשר עין בעין יראת השם. ונאמר טוב עין הוא יבורך, אל תקרי יבורך אלא יברך, כמו שכתוב בעיר הרבה. ועל זה נאמר, פקח עיניך רואה. זאת נקודה מאוד חשובה, כי למעשה בארי, זה קצת אפילו, זה קצת נגמר בקושייה, כי כאילו הוא אומר לנו שהוא רומז את הכל בעיניים, עיניך, עם כל הגימטריות וכל זה, אבל בסוף המילה היא פקח עיניך. אבל אתה בעצם אומר שהכל רמוס פה זה השבירה והכלים וכולי. אז מה זה פקח עיניך? תסגור עיניך. זה הפוך, כאילו זה דינים. אז לפקוח את העיניים זה לכאורה משהו חיובי. לא לכאורה, לפקוח את העיניים זה משהו חיובי, בוא תפתח את העיניים, תראה. אז כמובן, אמרתי את זה בהבלעה קודם, אבל פה הלשם ככה אומר את זה בצורה מאוד חזקה, הוא אומר, זה עכשיו התחלת הדרך היא שהעיניים באמת עושות את הכלים, אז יש שבירה ואז זה, וזה סג וכו' וכו', אבל באמת, אם אין שבירה, אין צמיחה. בסוף תהיה צמיחה, וכל הדוקא ככה איזה רשימה של פסוקים, על הפוך, על כוח העיניים החיובי. עיניים זה לא רק שהם יכולים פה לעשות, יש להם את הכוח ליצור את הכלים. ובשבירה, יש להם את הכוח להעיר, עין טובה, כמו שהוא אומר, עין בעין יראת השם, כל הפסוקים האלה, ועל זה נאמר, כך עיניך רואה שומותינו, אני חושב שזה נמצא ב, לא יודע אם אצל הספרדים, גם בסליחות של שני וחמישי, אחד ההבדלים הגדולים בין האשכנזים הספרדים, זה הסליחות האלה של שני וחמישי, רוב התפילה היא אותו דבר, אבל אתה מגיע לסליחות, אתה כאילו לא מחובר בכלל, אתה כאילו אומר משהו אחר, אתה לא יודע אם להגיד את שלך או להגיד עם הציבור שתהיה מחובר למה שקורה. אז לא יודע, יש את הספרדים גם בסליחות, כך עיניך רואה שומותינו בסליחות שני וחמישי? כן, יש. יש את זה. יש את זה, כן. יפה. כן, כן, כן. בדיוק, אמרתי לעצמי, לא הספקתי לבדוק, ואמרתי, זה חייב להיות. כאילו, גם עם הסליחות קצת אחרות, אנשי המנה עבד וזה, כל הדברים האלה, אבל אם זה כל כך מרכזי, אז זה לא יכול להיות שזה לא יהיה, זה כנראה, זה מרכז הכל.
כי אנחנו מדברים על סליחות, על, על, על כל הקשיים, על כל הסיבוכים, אבל מבקשים שכך אליך הראש של נותנו. אגב, יש גם השם שמה, השם סלחה, השם מקשיבה, יש את זה גם? כי היה גם, ב, היה לנו גם, ב, ב, היה גם בארי הזה, אני צריך להסתכל, אולי יש איזה, אבל אולי זה מפוזר, זה לא ברצף ככה רצוף, אולי יש ככה, אני צריך להסתכל שנייה גם פנים, זה לראות. צריך להסתכל, מעניין, כי זה ראינו גם בארי, גם שקשור לאחף, לשמע, לאוזניים, תקשיב, היה כמה דברים שגם קשורים לעניין הזה, מעניין. כן, אז, טוב, איך אנחנו, וואו. זמן זה. טוב, בסדר, נעצור פה, נתחיל פה מהמדור הבא, יש פה איזה עניין קצת חדש, לא חדש, אבל נושא עסקה חדשה, קצת אחר. אז בסדר, אז בעזרת השם. הרבי מופיע מיד אחרי זה. כן. מיד אחרי פקח ידיך הרואה שמימותינו, יש... יש השם, אדמי שמה, נסלח, אתה חושב שאתה חושב שאתה חושב, אם אחר לו, כן, יש לי... מתאים, כן. מתאים שזה יהיה. כן. מתאים שזה יהיה, באמת זה מדהים לראות, גם בתפילה, גם בכלל ככה, כשאנחנו לומדים עמוד יומי בזוהר, זה ממש מדהים לראות כל יום כאילו... גם פסוקים, גם מאמרי חז"ל, גם זה, הכל כאילו מאיר, כאילו פעם ראשונה אתה רואה, אתה לא מאמין כאילו איך אתה קורא את הפסוק הזה עשרות שנים, ואתה לא ראית רק איזה שכבה, זה פתאום, אתה יודע, עוד שכבה ועוד, זה פשוט, באמת, זה נפלא ביותר, צריך, ממש, אגב, עמוד יומי בזוהר, או לא, אולי לא יכולים עמוד יומי, אבל ממש, ממליץ רגע, לומדים לו עם הרב נאה, מי לומד איתו? אלי, אתה לבד או שיש עוד מי? לבד, צריך, חדלתי מאז שהוא יצא לסדנה. מה? הייתי אחרון ואז הוא יצא לסדנה. יצא לזה, כן. אבל...